97.8, 105.5, 89.7 FM, או גימל בפייסבוק. גימל. יוסי כסיף בצד תימני. השיר הזה מוביל אותנו אל פינת החלון האחורי עם חוקר המוזיקה דודי פטימר. שלום דודי. שלום אופרה, ערב טוב. השיר הזה גם מחזיר אותנו ל-1966. כן, בדיוק 51 שנה. למעשה זאת אחת ההקלטות הראשונות של השיר הזה, שהפך לקלאסיקה עולמית, אפשר להגיד, בביצוע של אופרה חזה. מדובר בשלישיית אבזי הבר, איזה שם מקורי, נכון? כן. נילס ואבזי הבר. היה על זה אחר כך סדרה מצוירת. כן. זו שלישייה ווקלית שפעלה בין שנת 66 ל-67, וכללה את המלחין יהודה בדיחי. הוא אחראי לקלאסיקות כמו אגדת שלום שבזי, המתדור וכו'. ואריה פיין והסולנית ששמענו זאת היא בית רו. עכשיו, אריה פיין ואיבד רו הם הוריו של יוסי פיין, המוזיקאי. כן, הם היו בעצמם זמרים, מוזיקאים. השלישייה קמה כשיהודה בדיחי, שבדיוק עזב את להקת פעמוני השחר, התבקש להקים שלישייה בסוף שנת 65 למופע מיוחד משירי עמים. את יודעת, בזמנו פולק הישראלי עבד חזק. כן, שירי פולקלור. כן, לשירי פולקלור. והוא ראה את אריה ואיבד שהופיעו כצמד וצרף אותם להרכב. הרכב זכה לביקורות והם החליטו יאללה בואו נעבוד על החומרים חדשים ונוציא תקליט. התקליט יצא בשנת 66 כפי שציינת, ובין השירים שהצליחו זה היה אם ננעלו מה ששמענו, אוך ירוחי, כן יש שיר כזה, אין עונות בלב וכו'. השלישה לא שרדה הרבה זמן, כי בשנת 67 בדיחי היה צריך לנסוע עם הזמר יואל דן לסיבוב הופעות בארצות הברית, והעסק התפרק, והתקליט למעשה הפך פריט הספנות מאוד מאוד נדיר, יצא בעותקים ספורים ולא יצא על דיסק אף פעם עדיין. נדיר, אבל אתה השגת אותו.
כן, יש פן תקליטים. זה חלק מהעניין. יצא לך לדבר, לדבר עם, עם החבר'ה האלה? את יהודה בדיחי ראיינתי, הוא למעשה, יש לו פלאפליה בדיזינגוף. אז את הרעיון עשינו על הפלאפל. אה, גדול, איך הפלאפל? אני לא אוכל את זה, אני שומר על המשקל. לא, אבל יש שם הרבה אנשים, כאילו, בפלאפליה. ויהודה בכלל, אדם מרתק, הוא מוזיקאי שיש לו זכות פה במוזיקה הישראלית. עם אריה ואיבט לא יצא לי לדבר לצערי, אבל אולי דרך הבן שלהם, יוסי פיין, אני אצליח. יאללה, שווה לנסות. אנחנו נסיים עם אבזי הבר, אוך ירוחי. ככה יש לומר אותו. כן, שיר קורא מצחוק, את חייבת לשמוע אותו. דודי פטימר, נשמע אותו עכשיו, תודה רבה. תודה לך, פה. שלנו הערב, לא לפני שנספר לכם שמחר בשבע בערב מופע רדיו עם דוד פרץ. בשעה 8 נציין 30 למותה של אהובה עוזרי, שעתיים שידור חוזר לתוכנית מעלי דממה. תודה רבה יוסי כסיף העורך, יניב קליף על הביצוע הטכני, אני אופרה לחמי, מיד אחרינו פסקול ישראל עם מנחם פרי. ימשך האזנה נעימה לגימל, ערב טוב, ביי ביי. מאזינים לרשת גימל 105.5 FM.